היי חברים, שלום, מה שלומכם? היום יום שישי ואנחנו נעשה איזושהי הרצאה קצרה לקראת השבת, והשיחה היום תהיה בנושא של נישואין. כן, אפשר להגיד שנישואין זה חלק חשוב מאוד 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 בחברה, ומשפחה באופן כללי זה התא החשוב ביותר, שהוא אבן הבניין של כל התרבות הזאת. וכשדברים הולכים בסדר בתאים המשפחתיים, אז התרבות שלנו מתפתחת, וכשדברים לא הולכים בסדר, אז יש לנו כל מיני קשיים ותופעות מכל מיני סוגים. עכשיו בואו נסתכל על הדינמיקה הזאת, הדינמיקה השנייה ונישואין, כי בסך הכל אנשים רוצים למסד את הקשר שלהם כדי לשמר אותו, כדי להבטיח אותו, כדי שהוא יישמר בצורה נקייה ויוכל להמשיך הרבה שנים. אז אנחנו הולכים לפי סיינטולוגיה, לפי הספר של רון הווארד, אוקיי? ומה הוא אומר על נישואין, אוקיי? אז הוא אומר, תקשורת הכוונה לתקשורת בין אישית. אתם זוכרים את המשולש הזה שדיברנו עליו, שתקשורת נמצאת בקודקוד המשולש, וכאן יש אהדה, הקטע הרגשי, היחס, כמה אתה רוצה להיות קרוב למישהו, והקטע של הממשות, מה ממשי, על מה מסכימים, על מה לא מסכימים, נקודות ההסכמה. אז שיש תקשורת, זה הולך כמובן ביחד עם המשולש, והתקשורת זה דבר מאוד מאוד חשוב. הוא אומר שתקשורת היא השורש להצלחה בנישואין, וממנו היא יכולה לצמוח ברית איתנה. זאת אומרת, כשיש תקשורת בין בני הזוג, אז יש נישואין מוצלחים, והברית הזאת של בין בני הזוג, כן, היא ברית איתנה, זה ברית שתחזיק מעמד הרבה מאוד שנים, בתנאי שהתקשורת שלה נשמרת, והיא תקשורת שהיא פתוחה, ומדברים, וככל שמדברים גם כן, האהדה עולה, כן, והממשות עולה, כל ההבנה, כל המשולש הזה קיים בין בני הזוג. והוא אומר שחוסר תקשורת הוא הסלע שעליו תנפץ הספינה את השדרית שלה. שדרית זה החלק שהולך לאורך כל האונייה בתחתית שלה, שעליה למעשה כל האונייה הזאת בנויה. אז זה מרסק את הכל בעצם. זאת אומרת שיש חוסר תקשורת בין בני זוג, כן? אז זה יכול פשוט לגרום לבלגן ולהרס מוחלט של הנישואין. עכשיו, לגבי בחירת בן זוג, הוא אומר, ראשית כל, גברים ונשים אינם זהירים כל כך לגבי עם מי הם רצים להתחתן. הוא אומר, אין הכשרה בסיסית על המיינד, מה זה נוירוזה ומה זה פסיכוזה, ואיך אתה יכול באמת לשפוט ולראות מי בן אדם שהוא שפוי ומי בן אדם שהוא לא שפוי, או מי בן אדם שיפרנס טוב, או מי שיהיה טבחית טובה, אוקיי? קשה מאוד לזהות את הדברים האלו, ולכן הדבר הערמומי הזה, הבוגדני והלא תמיד קל לזיהוי שנקרא אהבה, כן? הוא הפקטור המנחה היחידי בבחירת בני זוג. אז אנשים מתחתנים מתוך אהבה, זה הדבר היחידי. הם עכשיו מאהבים, זהו. אז עכשיו מתחתנים, למרות שצריך מעבר לזה, צריך לראות שיש אהבה בטח, אבל צריך לבדוק עוד כמה דברים שהם גם מתאימים. רואים באמת שהבחירות האלו לפעמים הן לא הגיוניות, וכשהאהבה דועכת, כן? אז יש לנו גירושין. אז כמו שיש לנו נישואים ומתחתנים בהתלהבות והכל, אז פתאום אחרי שנה, שנתיים, הדבר הזה מתפרק, למרות שהייתה מסיבת נישואים מדהימה, והשקיעו שם מלא כסף, אבל הדבר הזה לא החזיק מעמד,
יותר משנה או שנתיים. ואתם יכולים לראות שהאחוזי גירושין בחברה שלנו עולים כל הזמן. ועכשיו, קיימות דרכים לא רק לבחירת בן זוג לנישואים, אלא להבטחת המשכם של הנישואים, אוקיי? והדרכים האלו הן פשוטות, והן תלויות ללא יוצא מהכלל בתקשורת. כלומר, הכל תלוי בתקשורת בין בני הזוג, אוקיי? וצריכה להיות איזושהי התאמה. צריך להיות שוויון מסוים באינטלקט ובשפיות בין בעל ואישה, כדי שיהיה להם נישואין מוצלחים. קל לקבוע את הרקע ההשכלתי של בן הזוג פוטנציאלי לנישואים, זאת אומרת, אתה יכול לדעת כמה זמן הוא למד וכו', אבל זה לא כל כך קל למדוד את היכולת שלהם בנוגע לסקס, למשפחה או לילדים, או למדוד את שפיותם. כי אתה לא נותן לבן אדם לפני שהוא מתחתן, אוקיי, בוא, אני רוצה לבדוק אותך מבחינה של אישיות, בוא תעשה מבחן. זה לא עובד ככה. פשוט, הדבר היחידי שקובע זה אם הם אוהבים או לא אוהבים, ולכן הדבר הזה הוא לא מספיק כפרמטר להמשכיות. בסיינטולוגיה יש מבחן עבור שפיות ושפיות יחסית. והוא כל כך פשוט עד שכל אחד יכול ליישם אותו. רוצים לדעת מה זה? זאת אומרת, איך אתם יכולים לדעת עד כמה הבן אדם השני הוא שפוי, או כמה, זה הרי סולם, כן? סולם של שפיות, אי שפיות, כמה הוא למעלה, כמה הוא למעלה, כמה הוא למטה. אגב, זה מתאים גם כן לסולם הרגשות, כן? שדיברנו על המשולש הזה, אז באזור של האהדה יש סולם הרגשות. וככל שבאדם הוא נמצא יותר גבוה, אז הוא יותר שפוי בעצם. ככל שהוא יותר נמוך, כן? אז האי שפיות נכנסת, חישובים לא נכונים, וכל מיני דברים מהסוג הזה פשוט משפיעים לרעה על כל החיים וההחלטות. אז בסיינטולוגיה ישנו מבחן עבור שפיות ושפיות יחסית, שהוא כל כך פשוט עד שכל אחד יכול ליישם אותו. מהי שהיית תקשורת? שהיית תקשורת של האדם. מהי השהייה הזאת? כשהוא נשאל שאלה, כמה זמן נדרש לו כדי לענות? כשהערה מופנית אליו, כמה זמן נדרש לו כדי לקלוט מה שנאמר לו ולהשיב? התשובה המהירה מצביעה על המיינד המהיר ועל המיינד השפוי. בתנאי שהתשובה היא הגיונית, אוקיי? התשובה האיטית מצביעה על מיקום נמוך בסולם הטונים, ואז זה מראה שהאדם הוא פחות שפוי. אז יש לנו קטע של שהיית תקשורת. אתה שואל את הבן אדם איזושהי שאלה, כן? ואתה רואה כמה זמן לוקח לו לענות לך. עכשיו, אם הבן אדם הזה הוא מגיב מהר, אוקיי? אז הוא יותר שפוי, הוא יותר נמצא בסולם הטונים יותר גבוה. אם הבן אדם לוקח לו הרבה זמן להגיב, אוקיי? ולהגיב הכוונה באמת לתת תשובה לשאלה. לפעמים שהיית תקשורת, אתה שואל מישהו, מה שלומך? אז הוא אומר, למה אתה שואל? אוקיי, האם הוא ענה לשאלה? הוא לא ענה לשאלה, נכון? זאת אומרת, עדיין יש כאן שהיית תקשורת. זאת אומרת, איזשהו זמן שעדיין הוא לא ענה לשאלה. אתה שואל אותו עוד פעם, מה נשמע? אז אחרי שאתה שואל אותו כמה פעמים, הוא אומר לך, בסדר, אוקיי. אז כמה זמן לקח עד שהבן אדם קיבל תשובה לשאלה? לקח כל הזמן מהשאלה הראשונה עד לאחרי 3-4 פעמים שהוא שאל את השאלה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם כדי לקבל תשובה. אותו בן אדם יש לו הרבה שיקולים בראש, אוקיי? הוא חושד, אז הוא לא רוצה לענות, הוא חושב, מה אתה חושב? למה אתה שואל אותי את השאלה הזאת? כן? ורואים שהוא מלא בכל מיני סיבוכים ותסבוכות. באדם אחר שהוא נמצא בטון גבוה, בטון רגשי גבוה, מה נשמע? סבבה, יופי. אז הטון שלו יותר גבוה, הוא בסדר עם זה שתשאל אותו שאלה. עכשיו כמובן בשאלה כמו מה שלומך ודברים כאלו, אז יש לנו גם תשובות שהן סוג של תשובות אוטומטיות.
אז זה לא כל כך מבחן טוב, אבל אפשר לשאול את הבן אדם איזושהי שאלה יותר אישית או משהו כזה, בין כמה אתה, ולראות מה התשובה, או מה אתה חושב, אנשים עובדים היום יותר או פחות מלפני 20-30 שנה? מין שאלה כזאת, פילוסופית כזאת. ואז הוא מסתכל ולא מבין מאיפה נחת עליו עם השאלה הזאת. ויכול להיות שזה ייקח לו איזה דקה או שתיים להתאפס על עצמו עד שהוא יענה. זוגות נשואים שיש להם אותה שהיית תקשורת, הם יסתדרו ביניהם. כאשר בן זוג אחר הוא מהיר והשני איטי, המצב יהפוך להיות בלתי נסבל לבן זוג המהיר ומאמלל לבן זוג האיטי. כלומר, מה הוא אומר? בעצם אם יש לנו שני אנשים שהם נמצאים נמוך בסולם הטונים, הם יכולים להסתדר. הוא שואל אותו, אולי נצא בשבת לטיול? ביום רביעי, הוא שואל את השאלה ביום ראשון, ביום רביעי הוא מקבל תשובה. יכול להיות, נראה שאפשר לעשות משהו. מגיע יום שבת, ואז הם מתארגנים לאט לאט ויוצאים, כן? למה? כי שניהם איטיים, אז זה בסדר, זה הולך ביחד. עכשיו, אם שניהם מהירים, יאללה בוא נלך לשם, סבבה, יאללה בוא. הכל נהיה זורם ברמה של הם באותו קצב. אז כל הרעיון הוא זה להיות באותו קצב, כן? ויכול להיות שהבן אדם המהיר, אם הוא אומר לו, נו, מה, בוא נצא בשבת. והוא עונה לו תשובה רק ביום רביעי, זה מתיש את הבן אדם השני. זה מאמלל אותו, כן? והבן אדם האיטי מרגיש שכל הזמן מלחיצים אותו. אז ברור שהם לא יסתדרו ביחד. הם לא יסתדרו כי יש להם מרווחי תקשורת או שהיית תקשורת שונה. ובגלל שתקשורת היא הדבר הכי חשוב בנישואין, אז אתה יכול לראות שאם בן אדם יש לו שהיית תקשורת ארוכה מדי, כן? שהיא לא מתאימה לתקשורת שלך, שאתה יש לך נגיד תקשורת קצרה, שהייה קצרה, אז אתה יודע מראש, וזה לא קשור, יכול להיות שאתה אוהב איך הבן אדם הזה נראה, כן? ויכול להיות שיש אפילו משיכה מינית. אבל כשהם לא יסתדרו בנושאים של תקשורת, הרי הם צריכים לחיות ביחד. הם צריכים לתאם דברים. הם צריכים לראות שהקניות לבית והדברים מסתדרים. יש קטע של תקשורות בין בני זוג, כן? זה לא יכול ללכת שהקצב הוא לא מותאם אחד לשני. אז הוא אומר כאן, אחד, תקשורת זה הדבר הכי חשוב, ואם אתה רוצה לבחון אם הבן זוג שלך מתאים, תבחן את זה באמצעות שהיית התקשורת שלו, לעומת השהיית תקשורת שלך. ואז תוכלו לראות שבאמת יש איזושהי התאמה. הוא אומר, קנאה היא פקטור משמעותי ביותר בפירוק נישואים, אוקיי? לפעמים זה קורה שאחד מבני הזוג מקנא בבן אדם השני. קנאה נגרמת עקב חוסר הביטחון של האדם הקנאי, והיא יכולה להיות מבוססת או לא מבוססת, אוקיי? זאת אומרת, הבן אדם שמקנא, יש לו איזשהו חוסר ביטחון, הוא לא מאמין בבן אדם השני, וזה יכול להיות שיש לזה בסיס, שיש לו בסיס לזה שבאמת הבן אדם השני עושה דברים בלי ידיעתו וכל מיני דברים כאלו, וזה יכול להיות גם לא מבוסס, זאת אומרת, זה יכול להיות מצב שהוא פשוט בן אדם קנאי, לא משנה, הבן אדם השני יכול להיות פרפקט, פלס, ועדיין הבן אדם השני הוא פשוט בן אדם קנאי. אז למעשה האדם הזה, הקנאי, הוא פוחד מקווי תקשורת חבויים, והוא יעשה הכל כדי לחשוף אותם. זאת אומרת, עדיין הנושא הוא נושא של תקשורת. אני קנאי לך, ואני לא רוצה שאתה תדבר עם זאת וזאת וזאת, ואולי עם אחרת, ושכאילו יש לך כל מיני קווי תקשורת שאני לא יודעת מהם, אוקיי? אז למעשה, הבן אדם שהוא קנאי, הוא מפחד מקווי תקשורת חבויים, והוא יעשה הכל כדי לנסות לחשוף אותם. זה משפיע על בן הזוג השני, וגורם לו להרגיש
שקווי התקשורת שלו נקטעים, כי הוא חושב שהוא זכאי לקווי תקשורת פתוחים. זאת אומרת, הוא חושב שזה בסדר שהוא ידבר עם איזושהי חברת ילדות שלו, זה בסדר גמור. אבל כל עוד הוא עושה את זה בלי ידיעה של האישה שלו שהיא קנאית לו, אז תהיה איזושהי בעיה, אוקיי? אז יש כאן איזשהו קטע של בעיות של תקשורת, שבן אדם אחד מנסה לחתוך את הקווי תקשורת, ובן אדם השני מתעקש לשמור את הקווי תקשורת שלו פתוחים. הבן זוג השני יכול להתעקש לסגור הרבה מאוד מקווי תקשורת שהיו לבן זוג עם, בוא נגיד, נשים קודמות או מעבר שלו. המריבות שנובעות מכך הן אלימות, כפי שהן מיוצגות על ידי העובדה שכאשר קיימת קנאה במקצוע כמו משחק, בתיאטרון או בקולנוע, חברות הביטוח לא ינפיקו פוליסת ביטוח בגלל ששיעור ההתאבדויות שמה גבוה מדי. זאת אומרת, הנושא הזה של קנאה הוא פשוט, יש כאן משהו שהוא גובל באי שפיות, אוקיי? ויכול להיות שיהיה אלימות שמה, ויכול להיות שיהיה התאבדויות שמה. אז לכן, חברות ביטוח אפילו לא מבטחות כל מיני מקרים כאלו. הוא אומר שלא ניתן להקיף את כל הנושא של הנישואין, אפילו בהרבה פרקים, אבל ניתן כאן הרמז הבסיסי לנישואין מוצלחים. תקשר. זה למעשה הרמז. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על מה רון נותן כעצה בנוגע לנישואין, זה פשוט שהתקשורת הדבר הכי חשוב. לכן בני זוג שהתקשורת שלהם היא פחות טובה או נהיית פחות טובה, יהיה רצוי שהם ירעננו את היכולות של התקשורת שלהם וילכו אפילו לעשות קורס ביחד, והם ישפרו את המיומנויות האלו והם יתרגלו את זה בחיי יום, אוקיי? אז עכשיו, אם לאיזשהו בן זוג יש באמת סודות מהבן זוג השני, אז למעשה רמת התקשורת שמה היא יורדת, אוקיי? ויש מצבים שבין בני הזוג יש גם כן תקשורות סמויות, למשל לאמא של הבעל או לאמא של האישה, כן? או לאבא, אוקיי? יש מה להגיד על הבן זוג, כן? של האישה או של הבעל, ואז הם למעשה יוצרים איזשהו קו תקשורת ומדברים לא טוב על הבן זוג או הבת זוג, וזה יכול גם כן להשפיע לרעה. אבל אתם רואים כאן שכל הבעיות הן בעיות סביב הנושא של תקשורת. כשבני הזוג הם ביחד עם תקשורת חזקה והם מדברים למעשה על כל דבר וכל נושא, אז אף אחד לא יכול. הם הופכים להיות קבוצה מאוד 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 חזקה, ואתם יכולים לראות שיש זוגות שזה כל כך חזק אצלם, התקשורת, שאי אפשר לפרק את זה, אי אפשר להיכנס בפנים. זה פשוט דבר שהוא חזק, מחזיק מעמד להרבה שנים. הם מדברים על הבעיות שיש להם, הם פותרים את הבעיות שיש להם, יש להם תקשורת שבן אדם אחד שואל, הוא מקבל תשובה בזמן סביר. זה לא בן אדם אחד שהוא שואל, ובמקום לקבל תשובה באותו יום הוא מקבל את זה אחרי 3-4 ימים, כי זה יכול להתיש. אז שאתם באים עכשיו, נגיד, לבחור בן או בת זוג, תעשו את המבחן הזה של שהיית תקשורת, ותראו כמה זמן לוקח לבן אדם באמת לתת לכם תשובה לשאלה שאתם שואלים אותו, כי בחיים אחר כך אתם תשאלו אותו עוד הרבה שאלות, וזה חייב להיות שאתה מקבל תשובות בקצב שהוא נכון לך, שזה לא איטי מדי וגם לא מהיר מדי, כן? כי לפעמים זה מהיר מדי בשבילך, זה גם לא טוב. זה אומר שאתה איטי בין השניים, כן? אז מה שלמדנו בעצם בשיעור הזה, שנישואין זה דבר מאוד מאוד חשוב בחברה הזאת, ותקשורת היא הבסיס הנכון לנישואין מוצלחים, ושמרווח התקשורת או שהיית התקשורת היא מבחן הכי אמין בעצם לזה שיהיה כאן המשכיות לזוגיות הזאת, ושאם יש קווי תקשורת סמויים
זה יכול לסכן את התקשורת בין בני הזוג, וחשוב שהתקשורת שלהם ביניהם תהיה אמיתית, תהיה חיה, ואז הם יוכלו להסתדר הרבה מאוד זמן ביחד. אז זה היה שיעור ליום שישי בערב, עוד מעט כניסת שבת, אל רון הברט בסיינטולוגיה, היבט חדש על החיים. המטרה שלי עוד פעם בשיעורים האלו שאני מעביר, בשיחות האלו, היא כדי שאנשים יבינו שסיינטולוגיה זה לא דבר מפחיד, זה דבר שהוא קשור לחיי יום-יום, זה קשור לחוכמה, קשור לידע שאפשר להשתמש בו כדי לשפר את החיים. אז תודה רבה שהייתם איתי, ושיהיה שבת שלום. ביי.